הקדוש ברוך הוא מוריד כל שנה, כך וכך איסורים צריך להיות בעולם, כך וכך כסף צריך להיות בעולם. אתה צריך להתחלק בין כולם. עכשיו אתה קיבלת מיליון, הם לא שלך, הם של כולם. זה, למה שונאים את העשירים? כי המיליון הזה צריך להיות להתחלק בין כולנו. ואתה לקחת את הכל, השונאים אותך. לכן, אתה צריך לתת מה שיש לך, כי זה שייך לכולם, רק אתה ידעת איך לקחת את הכל. אותו דבר שמחה. נכתב כמה שמחה יהיה בעולם. אחד לוקח הרבה, השני לא לקח. לכן מי ששמח הרבה, שונאים אותו. למה? הוא שמח, הוא לקח לי את השמחה. ולכן רבי עקיבא, לפני שחזר בתשובה, היה אומר, מיתן לי תלמיד חכם, נשחרר כך חמור, למה? כי רבי עקיבא ידע שהמקום שלו גבוה מאוד, וצדיקים הם מקיימים את המצוות ולוקחים לו את זה. אז הוא שנא אותם. למה שונאים אדם מצליח? כי הוא זה היה שצריך להיות שמי.